מגנים לוקח אותו כל טווח אחר במרכז המגרש, הנסומבו נדבק אליו, הוא למעשה השומר שלו היום. רוקולי משתחרר מחסר מה? טל מגיע לכדור הזה, שטראוס עודד, וטל פועל פנימה! הראשון בדרבי הוא ירוק. עידן טל קובע 1-0 לזכות מכבי מול הפועל, 11 דקות מן הפתיחה. שטראוס מגיעים מול האיום הראשון היטב, אבל אחר כך אל הכדור החוזר מגיע שוב עידן טל ושם אותו בפנים. הנה המהלך המצוין הזה של קוקולי שמנהל את החסימה הזו של חסרמה. הכדור מגיע לטל, עדיפה של שטראוס, שוב טל והכדור ברשת, מכבי 1 הפועל 0. קודם כל קוקולי שם גוף יפה מאוד לסל החסרמה ומעיף אותו. רבי עזיז מסתכל רק על הכדור, לא מסתכל על השחקן שמתגנב. תראה ממש הם תופסים אחד את השני פה. רבי עזיז מאבד את עידן טל שבבעיטה כפולה יכול להיות שגם שטראוס יכל להדוף קצת יותר טוב את הכדור הראשון. טל ננסה לשלוח קדימה קטן ויד קטן גובר על חסרמה, יכול להכניס את הכדור הזה לברדה וברדה בועט, פנימה! איזה מהלך מצוייש! 2-0 למכבי חיפה. ההכנה של יניב קטן, הנגיעה של יניב ברדה ורוני לוי והספסל של מכבי חיפה והאוהדים בירוק ביציע חוגגים את השני של מכבי. הטעות פה של חסרמה כאשר יניב קטן חוטף, מבחין בברדה, ותראו את הנגיעה הזו של ברדה. איזה מסכן שטראוס שלא יכול להגיע לכדור הזה. מכבי 2, הפועל 0. קודם כל, לדברים החיוביים, פריצה יפה מאוד של יניב קטן. רואים איך הוא מרים את הראש, מסתכל על שחקן, אלירן אלקיים מאבד את יניב ברדה, וכשהוא כבר רואה אותו זה מאוחר מדי. איזה טאץ' ליניב ברדה עם החלק החיצוני של הרגל. גול יפה מאוד מבחינת מכבי חיפה, גול אומלל מאוד מבחינת הפועל חיפה. סאלח חסרמה היה צריך או לשים את הגוף ליניב קטן אחרי שהוא איבד את הכדור, או להעיף את הכדור לאאוט. כאשר הוא הכניס גם את ורמוט וגם את עובד, והכדור הזה אצל קוקולי מול חסרמה. עדיין קוקולי, טל שם חופשי מאחור וטל מקבל את הכדור, בדיר משמאלו, ברדה במרכז הרחבה, הכדור הזה לברדה, 3-1 למכבי חיפה. השני של יניב ברדה. האדומים מפנטזים על שוויון שאולי יבוא. באה מכבי חיפה, מפיקה את ההתקפה שמפיקה את השלישי מהראש של יניב ברדה. ירוק 3, אדום 1. בואו נבדוק האם היה שם נבדל. הנה רגע ההקפאה של טל לעברו של ברדה. אני מכיר לא מעט כוונים שהיו מרימים את הדגל לעברו של ברדה בהקפאה של טל, אבל הדגל נשאר למטה. כולם צריכים כל הכוונים. לא פוסל, וזהו שער חוקי על פי החלטת השופט. זהו חרזי טל משאיר את הכדור הזה לרוסו, יניב קטן בצד ימין, כדור הולך שמאלה למגרל השבילי, קונרתי מפספס, ויניב קטן במקום עושה 4-1 למכבי. יש לו את כל הסיבות הכי טובות בעולם, לרוני לוי לחייך את החיוך הרחב, כאשר מכבי חיפה עכשיו מתכבדת ברבי. רוסו מאתר את מגרל השבילי, שטראוס עם התקפה גרועה, קולאוטי עם הפספוס, ויניב קטן עם הנגיעה קובע 4-1 למכבי מול הפועל בדרבי של חיפה. זו שמירה של רמי עזיז והעדיפה הלא נכונה של סגי שטראוס, וזה שיניב קטן לבד ברחבה. פועל חיפה משלמת בגול הרביעי.